נועם, אני רוצה להראות לך דברים שצולמו היום בכניסה לבקום, לבסיס הקליטה והמיון של צבא הגנה לישראל. חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, ששמענו אותה אתמול אומרת תגובה על הפרת הריבונות מצד ישראל. בוא נשמע הדברים שהיא אומרת שם היום, הנה. חלק ממערכת שמדכאת עם אחר, שיוצאת ופוגעת בריבונות של מדינות אחרות, שמסכנת את החיים של אזרחי מדינת ישראל, יהודים וערבים. חברים שלי למאבק, חברים שלי לעקרונות, חברים לאמירה מאוד ברורה שאמרנו אותה אתמול ורק פחדנו להגיד אותה למרות ההשתוללות שהציימה אתמול. אמרנו אנחנו נגד מלחמות, אמרנו אנחנו נגד מה שקוראים להם מבצעים צבאיים. נועם, תסביר לי את מופע הסרבנות הזה. עומדת חברת כנסת מסביבה חיילים שם בכניסה לבקום, ואלה הדברים שנאמרים שם. מה שאתה רואה כאן זה אירוע מתוכנן שקיבלנו על עבודה כבר אתמול בערב, בחסות ארגון שנקרא מסרבות, ארגון שמגדיר את עצמו כרשת סרבנות פוליטית, שמאגדת בתוכה בעיקר בני נוער צעירים, שהמטרה העיקרית שלהם זה להביא אידיאולוגיה של סרבנות לצהל בפרובוקציה. הבחור הג'ינג'י הנחמד הזה שאתה רואה אותו בתמונה עם החולצה האפורה, שמו שר יעלום, בן 18 ממושב בירותיים, שהגיע הבוקר במטרה להגיד שהוא מסרב על רקע אידיאולוגי. אליו הצטרף מתן הלמן, אנחנו מכירים את ההיסטוריה שלו, בחור צעיר מקיבוץ העוגן, והוא נשפט היום בפעם השלישית, אחרי 50 ימי מחבוש על סרבנות. תראה, זו פרובוקציה פוליטית. לצערי הרב, חברת הכנסת מנצלת את החסינות שלה. מה שמקומם שם בעיקר זה כל החיילים שם, בתוך בסיס צבאי. וכן, אין ספק שהאירוע הזה שנקרא מסרבות לצד החיבור הפוליטי הזה, הוא אירוע שצריך להיות מאוד מאוד מדאיג. צר לי שצהל בחר לא להגיב לאירוע הזה, ולא להתייחס אליו לאחר שתחקירן שלנו בן זיגדון ביקש משעות הצהריים בקשת תגובה מסודרת, אבל זאת בחירה של הצבא. תודה, נועם.